שלום לכל הצופים, אני נרגשת לפתוח את השידור הראשון של היוטיוב שלי, היוטיוב של תקווה. ובגלל שיש לי יוטיוב עכשיו, אז אמרו לי להגיד לכם לעשות שתף ולייק, ושתף ותגובה, וישתף ועקבו וישתפו וסאבסקרייב ופולו וישתף. אז שתפו, בסדר? זהו, אמרתי מספיק, זה בסדר? להמשיך? יופי, נהדר. בקיצור, אני נרגשת מאוד, כי השבוע אנחנו חגגנו 72 למדינה שלנו, היה יום העצמאות, כפרה על המדינה הזאת. איזה זקנה היא, מסכנה. וואלה, צריכה כבר להתחיל לקבל קצבה של ביטוח לאומי. עכשיו בואו אני אסביר לכם מה הקטע של התוכנית. אנחנו נדבר על כל מה שבא לי, או הערות שתשלחו. היום למשל, אנחנו נדבר על כל מה שקרה כאן מיום העצמאות האחרון. יעני סיכום שנה כזה. אבל תכלס, לא כמו אלה בטלוויזיה שמדברים שטויות. כאן נדבר הכי תכלס. אז מה היה לנו? היה לנו את עסקת המאה של טראמפ וביבי. כפרה על ביבי. איזה גבר חסונה. שרירי, צ'ארמר, ביבי כפרה עליך. החיים שלי זאת תקווה, אוהבת אותך. בוסעינה, כפרה עליך. נדבר על הבחירות, היו כאן הרבה, אז אנחנו ככה נבחר אחד ונדבר עליו. על השבעת הכנסת, פיזור הכנסת, וכל השטויות האלה. נדבר קצת על תקווה, תקווה אחרת, שזכתה באח הגדול. וכמובן על הקורונה, איך אפשר שלא? על ביטול הרוויזיון, וביטול האולימפיאדה. אז אם יש לכם הערות, בקשות, שאלות, תגיבו. אני, תקווה, אשתדל להתייחס לכולם. אז יאללה, בואו נתחיל. אז אמרו לי להתחיל בבדיחה, אז יש לי בדיחה טובה שאני מאוד מאוד אוהבת. קבלו. למה תרנגולת רצתה לחצות את הכביש? למה? כי בדיוק רציתי להכין מרק עוף. אהבתם? תרשמו לי בדיחות, שיהיה לי ככה לתוכניות הבאות. ועכשיו אני רוצה לדבר על נושא חשוב וכואב, ומאוד מאוד מאוד רלוונטי ליום העצמאות שעבר עלינו לטובה. אני שמעתי שאייל גולן אמר שהוא צריך להדליק מסועה. ואני חשבתי שעם כל הכבוד לאייל גולן, וזה שהוא זמר, והוא זה שהפך את כל עניין ההטרדות לאופנה, אני הייתי כאן קודם. אני הטרדתי בני אדם עוד לפני שזה היה באופנה. עוד לפני שכולם בכלל דיברו על זה. אני הטרדתי את הנהג האוטובוס חופשי חודשי. אני הטרדתי את הירקן, את המוכר בסופר, את הקופאית בסופר, את הקופאית במכולת, ואת בעל המכולת, את המנקה במכולת, את כולם אני הטרדתי. ככה בשביל הכיף. אז אם כבר נותנים למישהו מטריד להדליק מסועה, זה חייב להיות אני. חייב. מירי רגב, לידיעתך. ולענייננו, נתחיל קצת בפוליטיקה. עסקת המאה של ביבי וטראמפ. טראמפ נפגש עם ביבי וגנץ, כל אחד בנפרד, לקראת פרסום עסקת המאה לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני. עסקה מאוד מאוד חשובה. ביבי בתגובה, זאת הייתה פגישה מצוינת. גנץ בתגובה, זאת הייתה פגישה מצוינת. ואני בתגובה, יאללה, קווה שיהיה פה שלום, למה אין על הכנאפה והקניות בזול בג'נין וברפיח. אני זוכרת את הבילויים שלי שמה. את לילות חמישי. זה היה לפני הרבה זמן. בדיוק התגרשתי עם בעלי הראשון זלמן. ככה מצאתי את עצמי פורקת עול במועדונים וברפיח. בסוף כל בילוי הייתי שואבת כנף עם ממתקי אבו אל ג'מאל ברפיח. בדיוק הצומת הוא היה עובד שם מוכר ממתקים, חבל על הזמן.
איזה ימים זה היה, איזה ימים אלה היו. יאללה, נעבור לנושא הבא, יותר מדי דיברתי. בחירות בפעם השלישית. אז השנה היה לנו 3 מערכות בחירות. וחוץ מזה, אני שמתי לב ככה שכולם, ביבי, גנץ, הליכוד, כחול לבן, ליברמן, הרשימה המשותפת, ש"ס, כולם ככה מתנדנדים, ורק השיער של יאיר לפיד נשאר עמיד. לומר את האמת, וואלה, בא לי עוד פעם בחירות. ככה יום חופש. למרות שאני לא עובדת. ככה לטייל, לראות את כולם מתווכחים, מי הכי טוב, למי הכי כדאי להצביע. בגללי, בא לי עוד בחירות. למה התחרטתי על מה שבחרתי? לא, זה. וחוץ מזה, אני צריכה עוד פתקים. אני צריכה דפי כתיבה וציור. עומד להיגמר לי. פעם אחרונה לא היה לי נעים. באתי לחזייה לא נוחה, לא היה לי מספיק מקום להכניס את הזה. אז לא שמתי הרבה פתקים בחזייה. בכל אופן, נראה שכן תקום ממשלה, ממשלת אחדות. וביבי, כפרה עליך ביבי. החיים של ביבי אוהבת אותה, אהבה בלב, מתה עליך צ'רבר שלי. כפרה עליו, הוא ימשיך לחרטט אותנו בדיוק כמו שאני עושה. ככה בינינו, הוא היה אצלי בסדנה שאני מעבירה, סדנת חרטט אותה. אז תהיו בטוחים שהוא למד מהטובה ביותר. מה שמזכיר לי, ראיתם את הקליפ שעשיתי? קבלו הצצה. חת האם שומע עבור. היי ביבי, האם שומע אותי? היי, מישהו שומע אותי? כאן זה תקווה 1, 2, 3. אתם שומעים? יש לי משהו חשוב לומר לכם. זו תקווה, מהבלוג של תקווה. יש איש חדש, בואו תשמעו אותי. תפיצו את זה בכל הרחובות. תעבירו את זה לאנשים בקבוצות הוואטסאפ, באינסטגרם, בפייסבוק, בטוויטר. היי, שלום, תקווה זו אני. הביטו עליי טוב, יש לי לוק סופני. אני בת 60.5, אבל נראית 60. תמיד אני בשופינג, בחנויות בגדים. לבוש מנומר, חצאית ונעליים. כל בוקר מוציאה שערות מאנחיריים. בצ'חים מבצעות, מורידה במכונה. אני עיראקית נשמה, אבל עם חוש אופנה, מבלה הרבה. בקופת חולים, סובלת מפיסורה, ויש לי גם דחורים. אוכלת בלי שלם, בכל החנויות. פיצריות, סופרים, אפילו סטיקיות. ככה מסדרת לעצמי ארוחות. יש לי 2 כבות, אוכלת בערימות, מחביאה בחזייה. כל מה שאפשר, פלאפון, כסף, בננה ותמר. אוכלת חינם, גם בשעות הפנאי. יש לי מאגרים גדולים כמו לסכנאי. משלמת בשחור, אל תחפשו כאן אמינות. אני מלכת הקומבינות, אלופת התחמנות. וכל מי שרוצה כאן אותי לצטט, שידע שרק לתקווה מותר לחרטט. אוהבת לעשן, ממש כמו קטר. הקול שלי צרוד וכמעט נגמר. רמאות ונוחלות, אצלי זה בנשמה. לא רואה ממטר ואין רגשי השוואה. יש לי בלוג ברשת, שימו לי עוקב. אל תצפו ממני לסמיילי אוהב. מובטלת וחיה על קצבת שאירים. אוהבת עדיין את החיים הטובים. גרתי בתל אביב, בדירת גלריה. רציתי קצת שינוי, עברתי לטבריה. לא אוהבת יחסים ארוכים, התגרשתי בחיי 4 פעמים. היום אלמנה שלא באשמתי, חולמת להקים מחדש כאן משפחתי. חזקה בטינדר וברצפת הגן, חולת ניקיון עם בריכת סידן. משלמת בשחור, אל תחפשו כאן אמינות. אני מלכת הקומבינות, אלופת התחמנות. וכל מי שרוצה כאן אותי לצטט, שידע שרק לתקווה מותר לחרטט. this
וואו, תראו לי פתיח או משהו, מחשקה. זה איזה קליפ יפה, השקעתי. אז אל תשכחו לעשות לו לייק ושיתוף, ובעמוד הפייסבוק שלי. אני אעלה אותו גם בטיק טוק וגם ביוטיוב. עכשיו אני רוצה לדבר על תקווה, אבל לא עליי, תקווה אחרת. הדיירת שזכתה במיליון בתוכנית האח הגדול. ואני שואלת באמת, אותה לקחו לאח הגדול ואותי לא? אני לא מבינה את זה. אני הייתי צריכה להיות שם. אבל באודישנים אמרו לי שיש מקום אז לתקווה אחת. אז ויתרתי. בגלל שאני ויתרתי, אני חושבת שמגיע לי לפחות חצי מהפרס. למה אם הייתי שם הייתי בטוח מקבלת הכל. אבל לא מגיע לי, לא צריך להיות גרידי. היא יכולה להתחלק. מה היא כבר תעשה עם כל הפרס הזה? יאללה, מספיק לחצי. תאמינו לי, אני אשקיע אותו במקומות טובים. זה מזכיר לי. פעמתי בקזינו בריחו, והפסדתי את כל הכסף. עזבו סיפור עצוב. בכל מקרה, אני מקווה שיום אחד אני אפגוש את תקווה, ואנחנו נשאר את ההדורים. רגע, יש כאן תגובה. צריכה רגע לקרוא. אושרת הגיבה לי, לך יותר מגיע לזכות. כפרה על אושרת, נשמה שלי. כפרה עליך, רגע, אני באה להביא לך נשיקה בוסה. למה יש קורונה בחוץ, ואי אפשר ככה להביא. כפרה עלייך. אם לא הקורונה באה עד אלייך הביתה. החיים שלי את. בכלל, אפרופו קורונה, מה זה החרטבונה הזה? פלסטיני אחד החליט לאכול עטלף. בגללו כולנו נכנסנו לבידוד. התחלנו לחטט את הידיים באלכוג'ל, תכסים כפפות, מסכות, סגרו לנו את השמיים, הבורסה בצניחה, ומי שמחזיק היום נייר טואלט וביצים נחשב לעשירון העליון. הזום השתלט לנו על חיים. אין, השתלט לנו על חיים הזום הזה. אין יותר ביקורים אצל סבתא וסבא. ארוחות החג עברו ברוך השם, תודה לאל, לא היה את כל הוויכוחים האלה. תקווה, איפה את בחג? תקווה שנה שעברה, הגלם, תבואי אצלנו. יאללה, התפטרתי מכל זה. ניסינו להגיש אבטלה באתר של ביטוח לאומי. כל האתר קרס. כל האתר קרס, וכל האנשים שהיו בתוך האתר קרסו ביחד איתם. אנשים יצאו לחל"ת. המדינה קורסת ממובטלים. לא מקבל כסף. אף אחד. רק אני. אדבר על זה אחר כך. כל היום חדשות בלופ, אין סימן טוב, או שבעצם יש יותר מדי ממשה בר סימן טוב. עוד מעט פרופסור ברבש החליף את המהדורה הימיונית, ואיך קוראים לו? נו, זה החמוד הזה, החתיך הצ'רבר, כפרה עליו, זה מקרחת, יפה, זה הגבוה. יואב אבן. סוף סוף הוא יקבל קביעות בתוכנית. אירועים, מופעי תרבות, מוגבלו. בהתחלה שיגעו את הרבי, עד 100 איש. אחר כך עד 10 איש. ומשם, יאללה, תצאו 100 מטר, אחר כך 500 מטר. כבר לא יודעת, איזה מבולבלת נהייתי, לא ידעתי לאיפה ללכת, לפה, לשם, לזרוק את הזבל, זרקתי אצל השכן. זה היה בדיוק 100 מטר. עכשיו פה, כאילו, כולם פתאום רוצים גם להוציא את הכלב לטיול. מה? לעשות כושר, פתאום לקנות תרופות לסבתא. הבידוד והשהייה בבית עושים את שלהם. אנשים התחילו לאכול ללא הכרה. אוכלים כל מה שזז, בחיית רבי, אוכלים כל מה שזז. אתמול מצאתי את עצמי לועסת את הספה. אין יותר תפילות, ואין יותר הופעות. ובשביל לצאת מהבית, לנשום אוויר, אנשים מצאו את עצמם יוצאים לקניות. האירוויזיון התבטל, חבל. דווקא ממש אהבתי את האירוויזיון. ישראל, דוז פרה. גם כל המספרות היו סגורות. איזה סבל. טוב, מה קרה לשמעו קטע? ניסיתי להסתפר לבד בבית. לא מבינים איך זה יצא, גועל נפש.
אז הכנתי לכם ככה סרטון לכבוד המאורע. אז יאללה, בואו נראה את הביקור שלי ככה, תקציר מהסרטון שלי במספרה. תהנו, תהיה מהנה. סליחה, פה זה המספרה. סליחה, פה זה המספרה. סליחה, פה זה המספרה, סליחה. כן גברת, אבל המספרה סגורה כרגע, במה אוכל לעזור לך? חייבת לעזור לי, אני ניסיתי לעשות עם השיער ככה, לחסוך את המספרה, ומבטיחה שלא תצחקי עליי. לא, אני לא אצחק עלייך, תירגעי, בואי נראה מה עשית. בבקשה. זה לא אפשר לתקן, גברת, אנחנו נעזור לך. כן, אני אשמח, האוכל זה טוב לי. בבקשה, בואי תירגעי. בא לי איזה לוק חדש, אולי צבע, אולי תספורת, אולי תוספות, אולי לקצר, להאריך. לא יודעת, בא לי לראות סקסי. יאללה, אני זורמת איתך, בא לך שינוי? נלך על זה. יאללה. יאללה. חנקת אותי. וואו, אריאלה, איזה יפה. עכשיו רואים תוצאות. תראי איך אני נראית, מהממת, סקסי. גוטה מורצה. וואו, איזה יפה. אריאלה, אני אמליץ עליך לכל החברים שלי. שתדעי לך, כל החברות שלי יבואו אלייך לכאן למספרה. המספרה של אריאלה. כפרה עלייך, לא סובלת אותך. את בטח גם רוצה כסף. את יודעת שאני נתמכת תמחוי. אז כמה עלה לי כל החרא הזה? אז מה היה לנו שם? תספורת, תסרוקת, אזכרה של כתר, 5,800 שקלים. וואלה, ברחתי מאיפה באתי. כבר חזרנו. אתה לא יכול להכניס את זה מעברון, איזה משהו בשביל שהם יכול. עד כאן התוכנית שלי להיום. אני מקווה שנהנתם. כתבו לי הערות, שיפורים, הצעות, הזמונות לארוחה, ליום הולדת, לבר מצווה, לחתונה, לברית, לבריתה. בכללי, כל מקום שיש בו אוכל חינם, תזמינו אותי. אז תשאירו לי פרטים בתגובות, ואני באה, מבטיחה אני באה. אז נתראה בשבוע הבא, ואז עד, תזכרו. רק לתקווה מותר לחרטט. יאללה ביי. התוכנית עד התגובה של השלומית. הגעתי רק, אני תפסתי את עצמי. אני יודעת, אבל כשחזרתי אותי חזה, זוכרת, אמרתי לי את זה. שלומית אוהבת אותך, תבוא עליך לי. למה אתם לא אומרים לי שזה עוד בלייב? למה אני צריכה ככה שיהיה לי פדיחה?